104. שלום, אני בית. מה זה ביד הזקן? מתה או מקל או שבט. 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 או מתה. או מקל. שבט ביד האישה. שבט ביד האישה. בגדים. בגדים. שבט. שבט. שבט ביד האיש. שבט ביד האיש. שבט האיש על שכמו. שבט האיש על שכמו. שלושה שבטים. שלושה שבטים. גם זה שבט. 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 שבט ביד המלך, היושב על כיסאו. שבט ביד המלך, היושב על כיסאו. ליעקב, 12 בנים. מה שמותם? הבכור, ראובן. שמעון, לוי, יהודה, דן, נפתלי, גד, אשר, יששכר, זבולון, יוסף, בנימין. אלה בני יעקב. ליוסף שני בנים. מה שם הבכור? מנשה שמו. מנשה. ושם השני אפרים. לכל בני יעקב היו בנים. ובנים לבניהם. זה דור. דור, דור. מה זה? זה שבט. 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 זרע ראובן. שבט ראובן. שבט. או מטה. מטה. שבט ראובן. או מטה ראובן. שבט שמעון. שבט לוי. שבט יהודה. או מטה יהודה. זה מטה בנימין. או שבט בנימין. משה ואהרון וכל הכהנים משבט לוי. שאול משבט בנימין. דוד משבט יהודה. משה דיבר לבני ישראל. ואומר עליכם, באתם עד הר האמורי, אשר יהוה אלוהינו נותן לנו. ראה נתן יהוה אלוהיך לפניך את הארץ. עלה כאשר דיבר יהוה אלוהי אבותיך לך. ותבואו אליי כולכם. כל אתם כולכם. ותבואו אליי כולכם. ותאמרו,
נשלח אנשים לפנינו אל הארץ. ויתב בעיני הדבר. ואקח מכם. מן אתם, מכם. ואקח מכם 12 אנשים, איש אחד לשבת. איש אחד לשבת. שבת, בסוף הפסוק, שבת. איש אחד לכל שבת. איש אחד לשבת ראובן. איש אחד לשבת בנימין. איש אחד לשבת יהודה. איש אחד לשבת. ואקח מכם 12 אנשים, איש אחד לשבת. ויעלו ההרה. ויקחו וידם מפרי הארץ. ויאמרו, טובה הארץ אשר יהוה אלוהינו נותן לנו. ותראו מפני אנשי הארץ, ולא עליתם אל הארץ, ולא עשיתם כאשר ציווה אתכם אלוהיכם. שבטים. שבט, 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 שבטים. שבטי ישראל. שבטי ישראל. שבטים, שבטי. ויהי אחרי מות שאול מלך ישראל. וימלוך דוד על שבט יהודה. ואיש בושת בן שאול מלך על שבטי ישראל. ויבואו כל שבטי ישראל אל דוד חברונה. ויאמרו לאמור, הננו עצמך ובשרך אנחנו. הננו, הנה אנחנו, הננו עצמך ובשרך אנחנו. ויבואו כל זקני ישראל אל המלך חברונה, ויכרות להם המלך דוד ברית בחברון לפני יהוה. וימשכו את דוד למלך על ישראל. בן 30 שנה דוד, 40 שנה מלך. בחברון מלך על יהודה, 7 שנים ו6 חודשים. ובירושלים מלך 33 שנה, על כל ישראל ויהודה. שתים עשרה אבנים לשנים עשר שבטי ישראל. שתים עשרה אבנים. אבן נקבה. שתים עשרה אבנים. שתים עשרה אבנים לשנים עשר שבטי ישראל. כמה שבטים בישראל? 12. כמספר בני יעקב. 12 אבנים ל-12 שבטי ישראל. ויהי אליהו הנביא בהר כרמל. והמלך אחאב ונביאי הבעל וכל ישראל איתו. ויקח אליהו 12 אבנים, כמספר שבטי בני יעקב. 12 אבנים, 12 שבטים.
שתים עשרה אבנים, שנים עשר שבטים. ויקח אליהו שתים עשרה אבנים, כמספר שבטי בני יעקב. ויבנה את האבנים מזבח בשם יהוה. ויבנה. בנה קטל. יבנה יקטול. ויבן או ויבנה ויקטול. ויבן או ויבנה. ויקח אליהו שתים עשרה אבנים כמספר שבטי בני יעקב. ויבנה את האבנים מזבח בשם יהוה. ראובן ארבעת בניו. זה שבט ראובן או מטה ראובן. הוא חנוך, בחור ראובן. זה זרעו, זרעו. בני חנוך, משפחה, משפחה, משפחה. שבט, משפחה, משפחה, משפחה. משפחה. כל המשפחות שבט או מטה. בית אב. זה בית אב. איש ואשתו ובניו. בית אב. משפחה. משפחה. משפחה, שבט, שבט או מטה. שבט, כל השבטים, עם או גוי, גוי, עם או גוי. עם ישראל, עם ישראל. משפחות ראובן. בני ראובן בחור ישראל. חנוך, ופלו, חצרון וחרמי. אלה משפחות ראובן. בני ראובן בחור ישראל. חנוך, ופלו, חצרון וחרמי. אלה משפחות ראובן. בשיעור 103 קראנו בפסוק הזה ספר בראשית פרק ח' פסוק י' ט'. כל החיה, כל הרמס וכל העוף, כל רומס על הארץ יצאו מן הטבע. מה הדבר הזה אשר לא קראנו? כה כתוב, למשפחותיהם, למשפחותיהם. משפחה, משפחה, משפחות. משפחותיהם, למשפחותיהם. כל החיה, כל הרמס וכל העוף, כל רומס על הארץ, למשפחותיהם יצאו מן התיבה. משפחה, משפחת, משפחת האיש. משפחה, משפחת. האיש אשר ממשפחת אלימלך.
וילך אלימלך ונעמי אשתו, ושני בניו איתו, מבית לחם יהודה אל שדה מואב, כי רעב בארץ. וימות אלימלך ושני בניו. ותשוב נעמי אל בית לחם, ורות כלתה איתה. ויהי איש בית לחם, ושמו בועז, והוא ממשפחת אלימלך. בועז ממשפחת אלימלך. ויקח בועז את רות לו לאישה. ותהר רות, ותלד לבועז בן. ותקרנה הנשים את שמו עובד. הוא אבי ישי, אבי דוד. אברהם, קראנה בספר ירמיהו, פרק ב', פסוק ד'. שמעו דבר יהוה בית יעקב, וכל משפחות בית ישראל. שמעו דבר יהוה בית יעקב, וכל משפחות בית ישראל. קראנה בפרק למד א', פסוק א'. נאום יהוה, נאום. נאום יהוה, כמו כה אמר יהוה, דבר יהוה, הדבר אשר דיבר יהוה. נאום יהוה, כמו כה אמר יהוה. נאום. נאום יהוה, אהיה לאלוהים לכל משפחות ישראל. והמה, המה? המה כמו הם. המה, הם. והמה יהיו לי לעם. נאום יהוה אהיה לאלוהים לכל משפחות ישראל, והמה יהיו לי לעם. נאום יהוה, אהיה לאלוהים לכל משפחות ישראל, והמה יהיו לי לעם. שלום.